בשנים האחרונות מועצת ההידרדרות המתמדת של האחים הדמוקרטיים וזכויות האדם במדרון החלקלק אל תחתית התהום המוסרית של חברה לא דמוקרטית בישראל. ערכים וזכויות שעד לא מזמן נתפסו כחסינים משחיקה חברתית נמוגים עת עת אל מול עינינו. תוצאות סקר אחר סקר מלמדות אותנו עד כמה הדמוקרטיה בישראל הופכת לנחלת העבר. בישראל ארגונים כמונו וכמו רופאים לזכויות אדם שארגנו את הערב הזה, המקדמים ערכים אוניברסליים מוצגים כלא פטריוטים, נעדרי סולידריות חברתית וכבעלי מערכת יחסים חשודה עם האחרים. לכבוד העשירי בדצמבר, מחר, היום הבינלאומי לזכויות אדם, כדאי שננסה להתמודד עם עמידתנו על פי התהום. כדאי שניזהר מכל אותם חברי כנסת, שרים ואידיאולוגים מן הימין, המרגישים לא נוח על פי התהום ודוחפים את כולנו לתוכו. הסכנה הלאומית היום אינה איראן, חיזבאללה או חמאס. הסכנה היום היא מחרבי הדמוקרטיה ברשות המחוקקת והמבצעת בישראל, המבצעים יום יום סיכול ממוקד בזכויות האזרח ובדמוקרטיה הישראלית. Why you ruin it all for? אם אחד אלוהים יגיד לי, היי, שבי לידי, ספרי לי. אחד אלוהים יגיד לי, שבי לידי, ספרי לי. אגיד לו, אין לי מילים בשבילך אלוהים. מילים בשבילך אלוהים, כבוד מלכותך אושיינה. להמון מהרופאים שאנחנו פוגשים זה מאוד טבעי שאנחנו מתייחסים אליהם כמו אלוהים, שאנחנו מודים עליהם שהם החיו מישהו שהיה עם התקף לב או איזה פג שהפסיק לנשום, אבל כשאנחנו אומרים להם שעם הכוח הזה בא גם אחריות, הם לפעמים מסתכלים עלינו כאילו השתגענו, כאילו אנחנו מבקשים מהם להיות דון קישוט ולתקן את כל העוולות שבחברה, לשים לב שלחולה אין כסף לתרופות, לשים לב שהחולה לא מגיע כי הוא נתקע במחסום, והם שואלים אותנו מה אתם רוצים מהחיים שלנו, יש לנו עבודה, ואנחנו אומרים להם כן, במידה מסוימת אנחנו רוצים שתהיו דון קישוט. שמור נעלינו כמו ילדים, שמור נע ואל תעזור, תן לנו אור ושמחה נאורים, תן לנו גם לאהוב. מה כבר נותר לנו עוד בימים, מה כבר נותר כל היום, שמש תקווה והמון מבטים, לילה ויום של חלום. אמר החכם ליטאי פה, ויש הגורסים ליטאי פה, שמי שלא אמר מימיו לא לרוצח, שקרן ותמה, לא רק שלא כתב שיר נו נאה, כי אם לא למד דבר מליטאי פה, כי אולי אין לנו זמן, די זמן לעקור הרים, ואולי לא באנו הנה לעקור הרים, אבל יש לנו מעט זמן לכתוב שירים על הזכות הגדולה להיות פה, על הזכות הגדולה לומר לא, שבלעדיה אין שיר נו. והילדים בעזה מחפשים אוכל לערימות האשפה, שאותם באנו לגנות כאן הם בסך הכל סוג של שיטה פדגוגית, מעין מערכת חינוך אלטרנטיבית, או אולי בניסוח הקולע של חנה ארנד זו הבנליות של הרשע בהתגשמותה. כל הדברים הסתדרו
כך אבא מרגיע, אמא עכשיו משיבה בחיוב. חייל האימפריה בקצה היבשת מגיע, ילד נרדם וחולם על קרבות שהיו והלוואי שכבר לא יהיו. ובתוך הדפים של הזמן שעבר, I don't feel myself as a victim. So if you brought me tonight here to have the Arab-Palestinian victim, you are wrong. As long as I resist, as long as I struggle, I feel myself victorious, even behind bars, even in prison, even under house arrest. So I'm not a victim. That's why I don't need empathy. There's no need to empathy in my case. אתה יודע את האמת של הזעם שלך עליי כשתלית אותי מהרגליים הפוכה? כשהמים מעורבבים בחשמל, המסמרים מתחת לציפורניים שלי, האקדח הטעון בכדורי סרק צמוד לרקה שלי, והשתן, השתן שלך בפה שלי. السلام عليكم يا عربة الدموش على كل ضرب لأنه كلنا واقفين عطراب سكان مظلومين مش نايمين ليش علينا بس نازلين عطرح سمزر أفهمين كلنا أولاد آدم وحواء أنا وياك نتنفس هوا سخن الدار ملهاش نور مع خمس أولاد بعين الحسود ليش بتطلعونا من بيوتنا هذه الأرض ما بين لقمة ما بين لومها בגז האחרון מתפוצץ בן אדם עדפה הדממה את העמק ילדה מגדות אז יצא ממקלצ'ה אין בתים עוד במשק אם היה לנו בית ירוק היה אבא יבובה יש עסק הבית עכשיו איננו וגם אבא רחוקצ'ה אם היא את בוכה או צוחקת הביתי למעלה ביתי אל ההר ההר שהיה למפלצת עוד יש תותחים ילדתי על ההר עכשיו הם מאיימים על דמשק